ברוכים הבאים לווינזון. בחדר המשחק שלי יש לי אפשרות לבקש מהשחקן שנגדי לדחות את המשחק לשעה שנוחה לי. אני שולח לו בקשה לשחק בשעה 9:30, וכמו שאתם רואים, הוא אישר את הבקשה שלי. במסך הבא תוכלו לראות שהשעה השתנתה לשעה שדחינו. עכשיו נראה מהצד שלנו, כשהיריב שלכם מבקש לדחות את המשחק, אתם תקבלו התראה כזו בהודעת וואטסאפ. לאחר מכן תופיע לכם התראה בפרופיל וגם בחדר המשחק, שם תוכלו לאשר או לדחות את הבקשה. בכל רגע נתון, שניכם תוכלו ללחוץ על כפתור שחק עכשיו, שנמצא בחדר המשחק. לאחר שתלחצו וכמובן אחד מכם יתחיל לשדר, המערכת תמצא את השידור ותתחיל לנטר את המשחק. במקרה וה-AI לא קלט או שהייתה איזושהי תקלה, תמיד תוכלו לערער על התוצאה ואפילו להעלות תמונה עם התוצאה האמיתית.